שופטי ההתמודדות, ארז גוריון, גילי עובד ו... פורטל, כדור ראשון. בלוק אלו פייק כבר, עידו, שזה פייק. קאץ' אנד שוט של ליונס, לשלשה ראשונה, יופי של מסירה, אנד אוף מיד דרל מונרו, טסה בו מהר קדימה. יכול להיות מסוכן, כי זה המשחק של ראשון לציון, סנדיאטה גיינס. נהדר, פשוט נהדר, מאז שהגיע לכאן. עומד על 60%, כל הליגה כולה, במרחק של מטר קדימה לסל, 59%. גנה, אחרי סל אזורית, חכתה, נשארים באישית. שוב סימפסון מול מונרו, יש לו יתרון גובה, והוא מנצל אותו לסל ועבר. יופי של פתיחה של דיימון סימפסון, השפט בגבה של נסיונה לכל אורך העונה הזאת. בינתיים ניצן חנוכי, סוף סוף, סל ראשון של שחקן ראשון שהוא לא. על הגביעים? כן. כן? אתה קולט שאני שיחקתי אצל ארבעת המאמנים האלה? שיחקת אצל יהושע? בטח, יהושע רוזן. לא בשנה, שלא מאמן ראשי. כמה גביעים לקחתם ארבעת המאמנים האלה? סנדיאט אגנץ ונסטרנקו, שני שחקן החמישה היחידים של הפרקט. והנה בן שימול עם יופי של קרוס אובר והפול-אפ ג'אמפר הזה. לשתיים, אולי לאחד. גיינס, יוצא לאחד, חזק מדי. נסטרנקו, על הריבאון, מוציא לקארפלס, קאץ' אנד שוט, סט שוט. איזה יופי של שלושה של קארפלס. כל החמישייה עכשיו בראשון, נראה כמה. ראשון תקועה, כבר שלוש דקות בלי נקודות. דוסון אולי עכשיו, כן, מחוץ לקשת. זה חשוב. שתי דקות אחרונות, נעימי, את השלושה הזאת אוף בלנס, הוא אוהב את זה והוא שם את זה. הייתה לו שלושה כזאת בדיוק בשבוע שעבר. פחות התלהמות. גודסייד, יפה, מונרו, איזה. לפני שהוא מגיע לשלב ה-14, מסמן לי פה נדב וייסלר שכן, אז השאלה כבר קיבלה תשובה אליה. נעימי. וואו, איזה שלושה של יובל נעימי, שוב, עם הצער, מונרו על כדור חוזר. שוב ליונס. הפעם זה צולל פנימה. ברור שהזריקה השנייה תיכנס. כתבתי לו, רגע, לא תקשיב, רגע, רגע, שנייה. אם הוא לא מחובר לפוליגרף, אני לא מוכן שדבר איתו. סימפסון עם סל ועבירה, מחזיר את נס ציונה ליתרון. השלשות, הדרייבים שלו. שוטנו. חנוכי, נניח שתי נקודות. אדווין לסל שדה ראשון, כן. שוב חמש הפרש לנסיון. בלי קריס רייט ומונרו ביחד, עם תפוקה סבירה, היא בבעיה. שניהם ביחד עם חמש נקודות. מונרו עם חמש, רייט זה לא נקודה. זה כדור חוזר שני על כל הח... שתי דקות אחרונות של הרבע השלישי, גיינס. בערב שהוא לא ירצה לסגור. אולי עכשיו הוא ישפר את זה. כן, סוף סוף סנדיאטה גיינס, שעמד על אחת מעשר מהשדה ואפס משש מחוץ לקשת. איזה מזל שלא מאמן בליגה הזאת. מזל ענק, פחות משל שולדברן אבל. פוקמן אדווין, מעלה את נס ציונה ליתרון דו ספרתי בפעם הראשונה במשחק. נס ציונה ממשיכה לברוח. לא, עידו, באמת, איפה קריס רייט? לא, באמת, אפילו שהוא בעשר דקות לא קלה נקודה. צודק טעות שלי, רבע רביעי, ננסה לשלב אותו. לא, הוא שוק. שמונה שניות, שעון הזריקות. עכשיו אדווין פנוי לגמרי לקאץ' אנד שוט, ספלאש. אני חושב שפוקמן אדווין שוב עשר הפרש, פלמר. נסה להחזיר שלושה, מצליח. שלושות מתחילות, ליפול, גייטס מגיע, כמעט מצליח לחטוף. ינגר פנוי, קאץ' אנד שוט, אנד ספלאש! טוני ינגר! את ההתקפה של הקבוצה שלו. בוא לא נושם, תקשיבו, איבדת, זה היה צריך סל הכי קל. קארפלס חודר פנימה על חנוכי, איזה סל של טל, קארפלס. יותר נכון, סל ושתי פרושים. הראשון עשה בהתקפה. מבולבלת. דוסון, דנק אדואן, זה מה שהוא עושה. הוא עבר אותו כאילו לא קיים. עופר ברקוביץ', מציין שכל אין דאגות. דרל מונרו, עם הדנק, רק שלוש הפרש. גיינס על הרצפה בצד השני. גיינס רוצה את סימפסון, מקבל את הפיק אנד רול. שוב, מונרו יוצא עם הירך. הפעם זה לא עוזר, כי גיינס מחזיר כאן שלשה ענקית. עכשיו ליונס מול אדווין. לקח אותו לתוך הסל, שם שתי נקודות. ראשון לציון צריכה סל מהיר. ליונס מקבל את סימפסון בחילוף, חושב על השלשה, לוקח אותה על הראש שלו, ושם אותה, מרק ליונס. למה לא עושים עבירה? למה לא לוחצים ומנסים לחטוף? לא צריך עבירה. לא צריך לעשות עבירה. עכשיו פאו. אסקה, לוקח את הזריקה, שם אותה, אייבן אסקה.
לא עומד על הסטטיסטיקה הזאת, עידו, לא עומד על הסטטיסטיקות האלה. עזבו את הנתון. בדיוק. 89-83 לנס ציונה, שנתנה לנו באמת יופי של משחק כדורסל. ראשון לציון, תצטרך לשאול את עצמה מה קורה בליגה. בשבעת המשחקים האחרונים, היא מנצחת רק פעם אחת בבית את חולון, והיא הולכת ומסתבכת. ובקצב הזה יכולה למצוא את עצמה מקום חמישי-שישי, בלי יתרון ביתיות ברבע גמר.